וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל אל האמורי, ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל, ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלכו חשור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתורה אשר על הנהר ארץ בני עמון, לקרוא לו לאמור, הנה עם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי, ועתה לכנער לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי יוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק, ויאמר עליהם, לנופו הלילה ואשיבותי אתכם דבר, כאשר ידבר אדוני אלי, וישבו שרי מואב עם בלעם, ויבוא אלוהים אל בלעם, ויאמר מי האנשים האלה עמך, ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אלי, הנה העם היוצא ממצרים, ויכס את עין הארץ, עתה לך קבע לי אותו, אולי יוכל להילחם בו, ויגרשתיו. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא.